יכולת ריצה אדירה, ראיית משחק מדהימה בהתקפה. אז אנחנו הבנו מה הגיע למכבי, אנחנו יודעים עכשיו מה יש לנו ביד, ויש לנו את מספר 22 החלוץ הזה של מכבי תל אביב תמיד מוכן כשקוראים לו, עובד ומשקיע, הוא מחכה תמיד להזדמנות שלו, ואנחנו כמובן לא שוכחים לו את כל העונות מאז הצטרף למכבי. זהו מספר 24, תנו לו רוברטו וולאטי. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, השחקן הבא של מכבי נתן באמת עונה מטורפת. הוא שחקן מצטיין, כובש שערים ענק, וגם עושה את השחקנים מסביבו פשוט וטובים יותר. האהבה שלנו אליו היא ללא גבולות וללא תנאי, והוא ידע תמיד להחזיר לנו במשחקי ענק, בשערים מריבים ויכולת מצוינת על המגרש. תסכימו איתי שלברצלונה יש את ליאו מסי. תסכימו איתי שלריאל מדריד יש את קריסטיאנו רונלדו. ולמכבי תל אביב, תסכימו איתי, יש את מספר 16. רגע, את זה אתה צריך לעשות כמו שאתה עושה כשהוא מבקיע את 22 השערים שלו, כמו שרואים אותך ביוטיוב עושה את זה. מספר 16, כמו שאתה יודע לעשות. טוב, אתה מוכן? אוקיי, מספר 16, ואתה תגיד. אני רוצה את הטירוף שלך, שי, אוקיי? אז במכבי תל אביב, גבירותיי ורבותיי, יש את מספר 16. אתם מוכנים?